אילת כעיר תיירותית וספורט בינלאומית, ואיתנו באולפן ראש הוועדה, המשנה לראש הממשלה והשר לפיתוח הנגב והגליל, סילבן שלום, ערב טוב לך. לפני כל תגובתך להגרלה, הפועל באר שבע בקריית שמונה, אני בטוח שזה מעניין אותך, מה אתה אומר? קודם כל להגיד לך שאני מאוד נהנה להיות בערוץ הספורט, מאשר בכל ערוץ אחר. שמחים לארח אותך. כי אני רואה רק ספורט, וספורט ורק ספורט. ידוע. האמת שרציתי לקבל את הפועל ירושלים, שזה מה שנשאר בסוף. קיצורי דרך רצית. אבל אתה יודע מה, לא קיבלנו את חיפה, קיבלנו את קריית שמונה, גם כאן אמרתי אולי בבית, אבל אמרת, אני השר לפיתוח הנגב והגליל. זה היה אשכרה דרבי, דרבי חם בשבילך. דרבי פנימי, אני צריך לנסוע עכשיו לקריית שמונה, ואתה יודע, אני צריך כאילו לראות אובייקטיבי, אבל קצת עם נטייה דרומית. הגיוני לחלוטין, לא נראה לי שיחסו עליך בקריית שמונה. בוא נחזור אל התוכנית הזאת. בעצם אתם מאמצים הצעה שעיריית אילת עומדת מאחוריה, בעצם להפוך את העיר הזו לבירת ספורט של ממש. אני שמח שעיריית אילת לוקחת קרדיט על העניין, אבל אתה יודע, לצורך העניין, מי שעושה זה טוב. אני חושב שאילת יש לה יתרונות עצומים. אילת היא בזמן החורף מהווה אפשרות ופוטנציאל לכל אלה שבאים מאירופה, מארצות הברית, ששם אין את התנאים האלה, ואני חושב שאנחנו יכולים להפוך את אילת למשהו אחר, ולמתג אותה כעיר ספורט בינלאומית. יש תחרות מאוד קשה עם דובאי ומלבורן, שהם שני המקומות שפועלים למתג את עצמם בדיוק באותה מתכונת, ואנחנו רואים שיש הענות. הענות הזאת באה לידי ביטוי עכשיו במשחקי הפדרציה, והדבר הזה היה מוצלח לכל הדעות, הביא איתו 2,500 תיירים לשבוע ימים של לינות, אבל יש לנו בשנתיים הקרובות שישה טורנירים שאמורים להיות משוחקים שם באילת. כמובן שעיריית אילת תורמת מאוד לעניין, משרד הספורט גם. הזכרת את דובאי בהשוואה, איפה התקציבים שלהם ואיפה התקציבים שלנו? תראה, דובאי יש להם יתרונות מסוימים ולנו יש יתרונות אחרים. אני חושב שאילת היא עיר יותר מודרנית, היא עיר יותר מפותחת מבחינת האפשרויות המערביות שבה. ואני חושב שיש לה אפשרויות יותר רחבות. כשאתה בא לבקר באילת, אתה יכול להגיע גם לסיור באולילנד, בארץ הקודש, ויש לזה הרבה מאוד משמעויות. המטרה היא להביא לכאן את כל הטורנירים האפשריים האלה בחורף. זה יביא לכאן עשרות אלפי ספורטאים יחד עם עשרות או מאות אלפי אוהדים. כמובן זה ייתן דחיפה כלכלית עצומה לעיר אילת. ולא פחות חשוב, זה יהפוך את הספורטאים האלה וגם את האוהדים אולי לשגרירים של ישראל. המדורגת מספר אחת, הדנית, קרולין ווז'ניאקי. זה השם שהתכוונתי אליו בדיוק. שזה אנחנו פה. והיא באמת הייתה בסוף השבוע. היית, ראית, עקבת? לא הייתי, למרות שנתנו לזה את המימון, כי צריך להביא גם את המתקנים, אין שם מתקני טניס וכדומה. לצערי הרב נבצר ממני, מה שנקרא. אבל היא למשל אמרה, כשהיא הייתה שם, שהיא פשוט נפעמת ממה שהיא רואה, והיא רוצה להביא את המשפחה שלה לבקר בישראל. שגרירה יותר טובה מזאת, כל ההסברה שאנחנו עושים, הייתי שר החוץ, משרד החוץ, אנחנו השרים יכולים לנסוע להרבה מאוד מקומות. אין כמו ספורט כדי לחבר. אין כמו ספורט. אחת כזאת אומרת משהו, זה אף לכל העולם וזה אף בצורה חיובית, ואני חושב שזה דבר שיכול מאוד לעזור ולסייע. אז אנחנו נברך על העניין הזה ונקווה שבאמת דברים יזוזו. דברים יזוזו, ואנחנו כבר אומרים בשנתיים הקרובות שישה טורנירים, אנחנו מקווים שיהיה עוד הרבה. עושים פועלים, חשוב מאוד לעיר אילת כדי למתג אותה ולעזור. השר סילבן שלום, ניפגש במגרשים. תודה רבה לך. ניפגש במגרשים ושמחה רבה. תודה. אחרי חגיגת חצי הגמר בכדורסל, הגיע תורם של חובבי הכדורעף, בדיוק כמוך.